לפני שנרכיב את הכיור, זה רעיון טוב. מקרה חירום. כן, יהיה בסדר, אל תפקי, יהיה טוב, יהיה טוב. אתה חייב להציל אותי. יהיה טוב, יהיה טוב, לא נפקוד. נפל לי הכיור באמצע הלילה. וואו. החלפתי ארונות, והבן אדם שהחליף לי ארונות. וואי, לא הרכיב. לא השאיר, השארנו, החלטנו להשאיר את השיש והכיור, והחליפו את הארונות. מה שקרה זה פשוט. ואת זה הוא לא החליף. לא דאג. להשאיר את המקלות, את מה שתופס. את התופס של הכיור. כן, ואני לא יודע. אני יכול לעשות כלים.